בעקבותה. את חושבת אני זה שמוביל, לא מחפש את הצדק מזמן, זה מחתרות בקרונותה. מה יהיה? אנחנו חיים מחסי את הדיון. זה אחרת שאת עושה, רק אין למצוא אותה. משתדלת לזה ובדלוי. אני לא מוצא את התוכן מזמן, זה מחתרות בקרונותה. עכשיו, עכשיו נוטף את השביל. זו מגיעה בעצם, בעצם רוצה נוטף. אנחנו ביחד בדרך האחרות לנצח, כדי לחיות לנצח. She and I.
שילך הפחד.